אחרי הגינויים באום להכרת ארצות הברית בירושלים, הודיעה ארצות הברית על קיצוץ נרחב בתקציב האום בשנתיים הקרובות, כשתפחית 285 מיליון דולר מהתקציב בהשוואה לשנתיים הקודמות. אל איראן טל, ארצות הברית תורמת מדי שנה 22% כמעט רבע מהתקציב של האום בא מארצות הברית למעשה, וזו מכה קשה מאוד לאום, שאת יודעת מה, אולי סוף סוף תעביר איזשהו מסר לארגון האנטי-ישראלי והפרו-פלסטיני הזה. ראינו את ההחלטות באונסקו בשנים האחרונות נגד ישראל, ראיתי באחד מערוצי התקשורת בארצות הברית ש86 מההחלטות שמועברות באום, הודעות הגינוי, נגד ישראל. מבין כל מדינות העולם, ישראל על הכוונת כל הזמן, וסוף סוף יש לנו שותפה אמיתית באום, שהיא הרבה יותר חזקה מישראל, אין מה לעשות, זו ארצות הברית, וכשהיא מתייצבת לצד ישראל, בין היתר באמצעות סנקציות כלכליות, יש לזה השפעה, ואני מאמין שנציגי האום יצטרכו גם לתת מענה לעניין הזה, לסנקציות שמטילה ארצות הברית. אגב, אני שומע גם ליטל בשעות האחרונות שטראמפ זועה מאוד על אבו מאזן בעקבות כל ההצהרות שהוא יצא נגד נשיא ארצות הברית, והוא שוקל להעניש את אבו מאזן בכמה דרכים, אולי גם בדרכים כלכליות, כלומר פחות סיוע אמריקני לפלסטינים. אולי גם כן לסלק אותו. הכל פונקציה של כסף, יש פחות כסף, הרשות לא יציבה. עיתון שרקלה עושה את עיתון סעודי, על פי מקורות סעודי, אומרים שבעצם גם ארצות הברית וגם ישראל ומדינה ערבית אחרת שלא קשה לדעת על מה מדובר, אלא לא, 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 דווקא לא ירדן, אולי סעודיה, שאם אלה שעומדים מאחורי הידיעה הזאת, שבעצם הולכים לסיים את תפקידו של אבו מאזן, ולמצוא, הם מחפשים עכשיו בתהליך של חיפוש אחרי חלופה, אחרי מנהיג אחר שבעצם יעמוד בראש רשות הפלסטינית במקומו של אבו מאזן. כן, ריקלי, אני חייבת תגובה שלך. אנחנו באמת צריכים לשפשף את העיניים כל פעם שאנחנו רואים את השינוי הטוטלי בין ממשל אובמה לפני שנה שלא הטיל וטו על גינוי להתנחלויות, למה שניקי היילי אומרת בנאומים שלה באום על ההתייצבות הטוטלית הזאת לצד ישראל. תראי, יש לנו ממשל חדש שעושה דבר שהוא פנטסטי בעולם המערבי של היום. הוא אומר, רבותיי, רע זה רע, וטוב זה טוב. ולא כמו השמאל הפרוגרסיבי שהפך פה את כל היוצרות. הוא אמר שרע זה טוב, וטוב זה רע, ואולי זה לא נורא, ובלבל את המוח. טראמפ אומר, רבותיי, תפסיקו לקשקש. וניקי היילי הנפלאה, הוא אומר, חברים, אנחנו נקבע את מושבה של שגרירות ארצות הברית איפה שאנחנו רוצים. אתם עושים לנו בעיות, תוציאו בבקשה כסף מכיסכם, ותתחילו לשלם. ושוב אני אומר, סלימן, מה אתה אומר על זה? ורגע, שימון עוד שאלה. אדם מוסטאוטן, אדם מוסטאוטן, סלימן. שימון עוד שאלה, שימון עוד... דווקא, מוסטאוטן זה מתנחל והוא יודע. עוד שאלה אליך, שימון, הקיצוץ הזה של ארצות הברית בתקציב, והוא מצטרף גם לנטישה שלהם, לעזיבה שלהם את אונסקו, העזיבה שישראל מצטרפת אליה. כלומר, יש פה שורה של צעדים שאומרים, חברים, הכסף מדבר. שמעליהם, מעל כל הצעדים האלה יש סיסמה ענקית, תרשו לי באנגלית, שטראמפ אומר, cut the bullshit. אני יותר לא משתף משחקים האלה, אני לא משלם סתם. טראמפ הוא איש עסקים, הוא שואל את עצמו, למה אני צריך לתקצב במאות מיליון דולרים? אם זה מה שיוביל את האום להביא החלטות קצת פחות פרו-פלסטיניות ואנטי-ישראליות, אני מאמין שכן, אגב. כן, זה מדיניותה של ישראל, הרצון להתקרב לישראל, לטכנולוגיה ולצבא שלה, ואם לא, האום ילך למצב שהוא יהיה פחות ופחות רלוונטי, כי אום בלי ארצות הברית הוא אום כמעט חסר משמעות. כן, גם נתניהו קיצץ, אגב, בזמנו את תקציב ישראל לאום. למה צריך לממן את כל האויבים האלה?